אז בואו, אני חייב להגיד לכם שכל פעם שאני, כל הרצאה לעניין שכר טרחה, יש לי דילמה קשה. היום הגשתי גם כן לאיזה פרויקט הצעת שכר טרחה, ולא יודע למה, כל שבוע, לפחות פעם בשבוע, אני בדילמה מחדש לגבי הסכמים. כשהתחלנו לעבוד בתמה, דיברנו על הסכמי שכר טרחה על סכום מסוים. היה לנו סכום, או לפי דירות, או לפי פרויקט, כל מיני סכומים, 50, 60 אלף שקל לפרויקט, כל מיני סכומים. התחלנו לראות שהפרויקטים לא כלכליים בסופו של דבר. מקבלים סכום, זה נראה בהתחלה 50, 60 אלף שקל, מה אני עובד? מכין חוזה ונגמר. זה רחוק מלהיות חוזה ונגמר, לפחות מישהו רוצה להיות רציני. רבותיי, אנחנו צריכים ללוות פרויקט הרבה שנים, לא יודע מי ביניכם מבין, אבל יש ביטוח אחריות מקצועית מאוד מאוד מורחב שצריך לבצע לפרויקטים כאלה. אני, לעורכי דין שכירים אצלנו, אנחנו לא מסכימים שהפוליסה תהיה פחות מ$3 מיליון, וזה לא משהו של מי שרק יכול להרשות לעצמו. מי שעושה פרויקטים כאלה, שיבטח את עצמו. סתם יהיה לכם ויכוח עם דייר אחד, ויגיד, אין בעיה. אין בעיה. אתה לא רוצה לעזב אותנו, לא רוצה לאפשר לנו להשתחרר ממך? תלונה ללשכה, תביעת שכר טרחה, רוצים לצאת ממך. או יוצאים ממך. לך תגיש תלונה נגדם, לך תגיש תביעה נגדם, שלא שילמו לך. לא, רגע, שאנחנו מדברים עלינו כרגע. תחשבו שאתם עכשיו אותו דייר, הולך איתכם, או אותו יזם, הולך איתכם, או דייר, הולך איתכם לבית משפט. על שכר טרחה. רבותיי, הוא מתחיל להגיד עליכם שהייתם רשלנים בתביעה ולא הייתם רשלנים. תעדיפו כבר לוותר על הכסף ולצאת החוצה. לכן, הסכם שכר טרחה, לפני שנדון בתוכן שלו, להחתים על הסכם שכר טרחה. כמו שאני בדרך כלל בכל הרצאה במקרקעין, כל תיק מקרקעין, תחתימו על הסכם. אין לי בעיה, אני מבטיח להעביר לקרן, להעביר אליה, היא תעלה את זה באתר שלכם, נוסח של הסכם שכר טרחה, לא רק לתמ"א 38, כל עסקת מקרקעין. תחתימו על הסכם, תסדירו את היחסים ביניכם לבין הדיירים, לבין הלקוח. אנחנו עושים חוזים, אנחנו באים להסדיר יחסים בין דיירים ליזם, בין רוכש א' לרוכש ב', בואו נסדיר את היחסים שלנו עם, עם הלקוח שלנו. תכינו הסכם שכר טרחה. אם לדוגמה, אנחנו מפנים אותו לייעוץ בעניין מיסוי לעורך דין אחר, נציין את זה בהסכם שכר טרחה שלא אנחנו נתנו את הייעוץ הזה. לכן להגדיר בהסכם שכר טרחה בדיוק מהי מערכת היחסים בינינו לבין הדיירים. מה אנחנו נותנים להם? מה השירות שאנחנו נותנים להם? בתמ"א 38 ההסכם הרבה יותר מורכב מהסכם שכר טרחה רגיל. נדאג לכם שיהיה לכם הסכם שכר טרחה רגיל והסכם תמ"א. בהסכם תמ"א אני אגדיר במפורש מה השירות שאני נותן. מה אני מלווה אותם? היתר בנייה, לא היתר בנייה. רישום בית משותף, לא רישום בית משותף. מה אני נותן בעבור השירות שלי? יהיה לכם קל, תתנהלו נכון מול דיירים. תנו להם הסכם שכר טרחה. תגדירו מה אתם הולכים לתת להם. כל פעם דיירים באים, עד איפה אתה מייצג אותנו? חוזה, רישום בית משותף, עד איפה? אין דבר כזה באמצע. אז אני אומר, אין דבר כזה באמצע, וכבר נבין מה זה אומר. הרי מה יקרה? אנחנו עומדים מול ועדים, 20 דיירים, 30 דיירים, מול דיירים. אנחנו אומרים, רגע, אנחנו מייצגים פה, יש ועד, 3 אנשים. אנחנו עובדים רק מול הוועד הזה. מישהו ביניכם שכבר יצא לו להתעסק, מכיר מקרה שבאמת רק הוועד עבד מולו? אז אני לא מכיר מקרה כזה. אני אישית לא יכול שפונה אליי דייר, ושואל אותי שאלה, אתה יודע, בלב אני אומר, שמע, אני רוצה להגיד לו, אין לי זמן, רוצה להגיד לו, שמע, פנה לוועד, התקנתי את הוועד כבר, זה רלוונטי גם לקבוצות רכישה. אבל אתה לא יכול, הוא התקשר, הוא רוצה תשובה, הוא לא קיבל תשובה מהוועד, אתה נותן לו תשובה. תספרו את השעות בפרויקטים, כמה שעות השקעתם בסופו של דבר, תגידו, רגע, היה כדאי לי בכלל לקחת את הפרויקט הזה? כל הסיכונים, ויש לי עוד 5-6 שנים עוד בתוך הפרויקט הזה. ותחשבו יותר מזה. יכול להיות שמתוך איקס פרויקטים שתטפלו בהם, שאולי אחד מ6-7 אולי יצא לפועל. אז תחשבו כמה זמן נתבזבז. לכן אני לא בא לגרום לכם, אל תתעסקו בפרויקטים. בא לומר לכם, קחו פרויקטים שאתם רואים שיש שם ועד רציני, שיש לכם מול מי להתנהל. לעניין כסף, מה שמעניין את כולנו. בעבר אמרתי, דיברנו על סכום מסוים. היום הפסקנו לעבוד לפי סכום. אנחנו, זה לא חובה, אני רק נותן הצעה, אתם לא מחויבים לה. אנחנו היום בהצעות שכר טרחה גובים משווי הדירות החדשות.
אני לא רוצה לעבוד על כרגע על שכר טרחה. אני רוצה לדעת שימכרו דירות חדשות, לא כולל דירות הבעלים, הדירות הנוכחיות. שיהיה 10 דירות היום, 30 דירות חדשות, רק מה-20 הדירות הנוספות. מהם אני מבקש, סתם לדוגמה, אחוז נגיד. שנייה. בא כוח היזם, יקבל את האחוז שלו, נגיד גובים 2%, אחוז אחד ילך לבא כוח היזם, אחוז אחד ילך לבא כוח הדיירים. מראש אני אומר, זה לא משהו שיעבור בכל פרויקט, לא כל יזם יסכים לזה, אבל אני אומר שאני מעדיף לתמחר נכון את הפרויקט, לתת שירות טוב לדיירים ולייצג אותם טוב, והפתרון הזה להגיע להסדר עם הדיירים לפני שבכלל בחרתי את היזם. ושמגיע היזם, אני בעמדה הרבה יותר חזקה. אני מחתים את הדיירים על הסכם, אני אומר לכם מה אני עושה. אני מחתים את הדיירים על הסכם שכר טרחה, שכתוב בו שלא הדיירים משלמים את שכר הטרחה, אלא היזם, אבל ידוע להם מה שכר טרחה. אתם תתפלו, חלקכם אפילו גחכו, אנחנו מחתימים על 2%. מראש אני יודע שאני לא אגבה 2%. מראש אני יודע שלדוגמה אני אגבה 1%. אבל אני רוצה לבוא ליזם בעמדה של להגיד לו, תשמע, אני יודע שאני לא אקבל את זה, אני יודע שאני אגבה חצי מזה. כי אתה לא תגבה 2%, כי לא יהיה פרויקט. ויש לו יזם, יש לו עורך דין שלו ליזם. לכן, ושוב פעם, הרצאה לא הולכת להתמקד בשכר טרחה, חשוב רק שתדעו. תתמחרו נכון, תגבעו שאתם רוצים סכום, תגבעו שאתם רוצים 0.5%, תגבעו שאתם רוצים 1%. תתמחרו נכון, תתנהלו נכון, תתנהלו מול ועד, תבנו את הוועד, תסבירו בכלל לבניין, תסבירו, וכבר נגיד מתי הם מסבירים לבניין, תסבירו להם שאתם מתנהלים מול ועד, שיש להם משהו שיפנו לוועד, תסבירו להם את זה בהתחלה. אם לא, אתם לא תצאו לזה.